אנחנו הגענו בעצם רגע לכפר סבא, העיר. אנחנו באמת לאט לאט מרחיבים את גבולות הגזרה שלנו, והגענו לגברת מאיה שובר. נכון? זו את? זהו, תאום קטן ואנחנו עשינו. שלום מאיה. שלום, אני רואה אותך כל הזמן באתר. את זאת היחידה שרואה אותנו. אני חושב שאתה משתמש בבדיחה הזאת כל פעם. לא, אונליין, את רואה בדיוק מה שאני עושה. אינטראקציה, באמת, יש לנו הרבה צופים, הרבה צופות. סחתן גם שהצפנתם לכפר סבא. תראי, אם היינו כבר בטבעון ובחיפה... איזה טבעון בחיפה? אז נראה לי... פספסתי, כן, מודה. היא פספסה, היא סתם שיפה. באמת. אחרי שליאור זכה בנוקיה, ככה אמרתי... אתמול זכו. אתמול גם זכו? נכון. מה? אתמול זכו. כאילו הייתם מוכרת, היה לנו אתמול בלגן בבית וכאלה. בוא נלך קצת. את ליאור לוין ככה, ראיתי אותו זוכר. אוקיי. מאוד מבסוט. ורק רגע, תגידי לי, מה, את מכירה את ליאור? הוא חבר? לא. טוויטר וכאלה. מה את עושה? מה תפקידך בכוח? תמיכה מקוונת. אוקיי. כן, במייקרוסופט. אוקיי. ואיך את הפכת להיות מובילת דעת קהל? לא יודעת, זאת שאלה באמת טובה, אין לי מושג למה אנשים רוצים לשמוע מה יש לי להגיד, אבל כנראה שמעניין אותם. אולי יש לך... אני שמחה. אוקיי, מה, לא, יש אנשים שצופים, קוראים, מה? כן, יש לי בלוג טלוויזיה, יש לי בלוג אוכל, יש לי בלוגים בעבודה, יותר מדי. מה כתבת בבלוג טלוויזיה פעם אחרונה? האמת שלא כתבתי כבר שבוע וחצי, והפוסט האחרון היה על ההצלה של ערוץ 10. גם אני תומכת בערוץ 10. אני גם תומך בערוץ 10. אני רוצה הצלה שם. מקווה שאין לי פה ניגוד אינטרסים עם נוקיה או משהו כזה. לא נראה לי שצריך להיות. הם מפרסמים בערוץ 10. כן, כן, הם מפרסמים בערוץ 10. אנחנו רוצים את ערוץ 10. עכשיו, את מכירה את המשחק שלנו, חבילה עוברת של... של... אונליין... אופה. אונליין as it happens. אוקיי. בתוך החבילה הזאת יש לך את חוויית המולטימדיה, הדבר הבא בעצם. נוקיה N97. המשחק אומר כזה דבר. במידה ואת פותחת ואת רואה עוד חבילה, אז את מעבירה הלאה את החבילה. במידה ואת מקבלת את הנוקיה N97, פשוט קומי, תפסי את הרגליים שלך ותרוצי לפני שאנחנו מתחרטים. לי יצא כמה פעמים לחלק נוקיה N97, ואני יכול להגיד לך שההרגישה היא זוועתית, מבחינתי. למה? יש לך על החולצה, זה כמו, זה ללכת עם ולהרגיש... בלי. כבר נאמר וצחקנו על זה N97 פה. יש פה רק... זה גוסט, זה גוסט, זה אימג', אוקיי? בכל אופן, החבילה בידי, אוקיי? תתפללי, תקבלי, תאמיני. תודה מאוד, אני רוצה להחליף את הסוני אריקסון שלי, שקצת מבאס אותי. כאילו הביא אותו ארצה, ויש לו מלא באגים. די, את preaching the preachers. זה בסדר, ממש, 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 ממש. בכל אופן, אגב, את וחברייך וצופייך... מי הפנה אלייך? אגב, מה יפה? יפה. מי שהפנה אלייך הייתה ג'וד. לא. עומר פרצ'יק. עומר פרצ'יק. מי... את מכירה אותו? מטוויטר ובלוגים וכאלה, לא... נהדר? אז קודם כל, את העברת לכולם עכשיו שיצפו? בוודאי. ברור. זו לוחמת. וגם... זו לוחמת צדק. רק מישהו אחד, דג מוזר. אז תעקבו אחרי דג מוזר. הוא היה נחמד? כן. אנחנו נעקוב אחריך. שטרודל דג מוזר, אנחנו נעקוב אחריך. בכל אופן, זה עובד ככה. את פותחת כרגע, אני מחזיק לך אצבעות. אני די רוצה שתצביע. לא, אני לא יודע. ההפקה הזאת ממש דואגת. שמה, היא יושבת פה מאחורה, היא דואגת לא לידע אותי. היא לא רוצה. לא, היא לא רוצה. לא רק שהיא לא רוצה, גם אנחנו לא רוצים. זה לא רק היא לא רוצה. באמת. בכל אופן, מה את היית עושה עם נוקיה N97? הייתי מעלה טוויטפיקים ופידמים וכל מיני... טוויטפיקים ופידמים! טוויטפיקים ופידמים ותמונות... איפה את בית גידול של הטוויטפיקים והפידמים? הייתי בהחלט שמחה למצלמה עם פלאש נורמלי. יש. כן. יש, בהחלט. שיחקתי עם N96 והפלאש לא ממש קנה אותי, אבל אין כסף לסלולרי חדש, אז אני אשמח. אולי קצת יחסי ציבור מצידך, אולי יזיזו שם את הגלגלים. וויל בלוג פור נוקיה N97. אקזקטמנטה. בכל אופן, יאללה, עם השיניים, עם השיניים, עם האף, משהו. נורא מנומסת, נורא... מתרגש בשבילך, יקירתי. עכשיו זה קורה, ככה. רגע, עוד פעם הפרצוף הזה?
את לוחצת לי בנקודות נורא רגישות. כן. בכל אופן, זה עובד ככה. את מקבלת חולצה. מאיתנו. עוד חולצה לחבר. סיים חולצה כמו שלי. מקבלים. זה דבר אחד. דבר נוסף. נראה לי שזה יהיה בעייתי. גם עליי זה קצת יהיה קטן, אני חייבת להודות. אבל את יכולה... אוקיי. בסדר, לא צריך להיות בעיה. עולה אחותי, נוחתת עכשיו, בסדר. איפה, מאיפה? מארצות הברית. כל המשפחה שלי הייתה בארצות הברית, הרואים שחוזרים על ימיים, הכי גר שם, אז זהו, זה סיפור ארוך. סבל, סבל. להשאיר אותך פה? סבל נורא. כן, רק אני נשארתי כאן. בטח להאכיל את החתול. סן פרנסיסקו, ארנבים, יש לי ארנבים. אז להאכיל את הארנבים. הבנתי אותך. אז חברים, צופים יקרים של מאיה היקרה והאהובה פה, תפסבקו ותטוויטו, ותראו ותצפו, ותרפרשו, זה הכי חשוב, לרפרש, אנחנו עדיין בפרשת בהרפרש. אנחנו עדיין ניצור איתך קשר באמת, מעלה? תודה. את, יש לי הרגשה שאת גם תוכזי בנוקיה N97. תגיד לי דברים כאלה, ובסוף אני אהיה מעוצבת. נראה לי שאת לא תהיה מעוצבת. אני שמעתי פה הבטחה, לא יודעת מה איתכם, הוא מקליט, אני רואה את האור האדום. This is the promised land. המילה הבטחה נמצאת פה ועושים איתה שימוש רב. תשאלי את ביבי. בכל אופן, אני לא אמרתי כלום! כלום! אני א-פוליטי! אתה תעלה לי את המע"מ על הירקות והפירות? חס וחלילה. חס וחלילה. חס וחלילה. מבחינתי פירות וירקות עליי. עליי. גם ככה זה צריך להיות 80% מהתזונה שלנו. תאמיני לי. אני בהמבורגר עכשיו. בלקט, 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 ואת מתלוננת על מע"מ של פירות וירקות. את אוכלת המבורגר, את צריכה פירות וירקות. את גם שדרגות, אתה לא משנה, לא עושה להם ביזנס. אל תעשי להם. בוא תעסקי. אוקיי. איפה, באזור? איפה עסקי? בג'י, יש פה מרכז חדש. כן? אבל אחר כך, את עושה פה פרסומים. כן, אני עושה פרסומים. עושה פה פרסומים, כאילו... צחי בוקשוסטר. צ'חי בוקשוסטר. יש שם תמונות שלו, זה קצת מלחיץ. אגב, את יכולה להעלות תמונות שלך נוספות לאובי שלנו, לאתר? מגניב. את מכירה את האתר שלנו? כן, ראיתי. כן, אז תצפי. תצפי גם במה שקרה כרגע. יפה מאוד. אז תמסרי דש לכולם. יש לך, את יכולה למסור דש לכל מי שצופה בך, מישהו ספציפי? אין מישהו ספציפי. מישהו ספציפי להתראות. אנחנו הולכים לבן אדם הבא, אבל לפני שאנחנו הולכים לבן אדם הבא, לא בדקנו את הרשימה, את לא העברת את החבילה, מה יעלה? למי אני אעביר? והוא ידע מי. אם הוא צופה בנו, הוא יודע מי. אם אתה צופה בנו? רמז, רמז? לא, הוא יודע, הוא יודע. לא ייתן רמז. לא ייתן רמז. אנחנו מקווה שאנחנו נוכל להשיג אותו כרגע בטלפון. תוכלו, בחור טוב. בסדר גמור. אז להתראות, מה אלה חיבוק ונשיקה? מקסימה. גם אתה. אני מתאהב. לא מקסימה, מקסים. אני מקסים. טוב, יאללה, חבר'ה. בסרטון הבא, לרפרש. ביי.